first prize, we have Edgeweight. על חברת אדג'ווייז כנראה עוד לא שמעתם, אבל הטכנולוגיה החדשה שיצרו לניהול סיכונים שמה החודש את ישראל במקום בולט על המפה העולמית של תחום הטכנולוגיה הפיננסית, או בקיצור, פינטק. בדרך כלל זה משהו שהיו שנים, היו יועצים שהם באים לחברה, עושים לו ניתוח, עובדים הרבה עם הסמנכ"ל כספים, זה היה עולה הרבה מאוד כסף. אנחנו למעשה עושים את זה בעזרת בינה מלאכותית, וככה גם חברות בינוניות ולא הכי גדולות שבעולם, יכולות ליהנות מהתענוג הזה של ניהול סיכונים מסודר. 45 חברות פינטק מכל רחבי העולם הגיעו ללונדון כדי להתחרות זו בזו על הטמעת המערכת שלהם בנטווסט, אחד הבנקים הגדולים ביותר בבריטניה. ומי שכתב את הפרס הוא פיתוח ישראלי. Thank you very much. Thank you very much for the opportunity. It's a great pleasure for us to come from Israel to London. אדג'ווייז התחילה את דרכה כחברת ייעוץ השקעות, אבל כשהעסק גדל והלקוחות הצטברו, החליטו היזמים שהם רוצים להתרחב לשוק הבינלאומי. הדרך היצירתית שמצאו לעשות זאת הייתה להכשיר גורם נוסף שיבצע את העבודה שלהם, המחשב. אחת הסיבות למה הלכנו בכלל לאנגליה היה בגלל ברקזיט. כי אמרנו, אוקיי, זו הזדמנות מצוינת להמון תנודתיות בשער חליפין, וזה הולך ללוות את השוק הזה בשנים הקרובות, ולכן יהיה המון ביקוש מצד החברות לפתרונות מהסוג הזה. כשהבריטים החליטו לעזוב את האיחוד האירופי, הפאונד התרסק, ובעוד הם נפגעו מכך, הסטארט-אפ הישראלי זכה להזדמנות, אבל זו רק אחת מהסיבות שבגללן פנו דווקא לבריטניה. There's been a real significant shift away from traditional finance and a move towards more technology-based companies. לונדון נחשבת לבירת הפינטק העולמית. רק בשנה שעברה הושקעו בה למעלה מ1.3 מיליארד פאונד בחברות פינטק, מחצית מכלל ההשקעה בהייטק. המקום הזה למשל, קומה 39, חממה ליזמים בעיקר מתחום הפינטק, הפך ב5 השנים מאז נפתח כבר למתחם של 3 קומות. Put this all together, great entrepreneurs, great academics, great government, great regulator, in a small, relatively small city, concentrated city like London, and I think you have the ingredients there for a really successful financial technology industry. אצלנו סצנת הפינטק אומנם רותחת, מאות סטארט-אפים בתחום נוסדים היום בישראל, אבל מעטים מהם מגיעים אל הצרכן הישראלי. בנקים דיגיטליים רק התחילו להפציע, ועוד במתכונת משולבת עם השחקנים הוותיקים. פלטפורמות מקוונות להעברת כספים הן דבר די חדש, ועל פיתוחים בתחום המטבעות הווירטואליים אצלנו אין מה לדבר. באנגליה לעומת זאת החליטה הממשלה לדחוף את התחום הזה, ומזה כבר לא נהנים רק האנגלים. There are 48 different nationalities here. As you walk around, you hear lots of different languages, lots of different voices. יחד עם אדג'ווייז, המחלקה המסחרית בשגרירות בריטניה בחרה בלא פחות מ6 פיתוחים כחול לבן שנשלחו לתחרות. They've already proven themselves in Israel and they come to some scale. So if they need funding, London's the place. If they need global ideas, London's got the talent. If they're looking for international buyers, London is the home to more foreign banks than any other city in the world. What we do in Payki, we provide a bridge between the banking world and the social world. לקוח של הבנק יכול לשלוח כסף בוואטסאפ או לבדוק את המצב החשבון שלו בפייסבוק. בעצם כל שירות שהבנק מציע היום מהאפליקציה הבנקאית שלו, אנחנו יכולים להציע את זה דרך המקלדת שלנו. עולם הבנקאות בארץ הוא מאוד מאוד קטן, ולכן היה לנו חשוב ליצור קשר ביחד עם בנקים ברחבי העולם, שבמקרה זזו יותר מהר מהבנקים בארץ. למעשה מה שעשינו, לקחנו את שוק השכירות ובאנו אותו לעולם דיגיטלי. הרי לא יכול להיות שב-2016 אנחנו עומדים בתור להוצאה לפועל ומקבלים צ'ק של פיקדון שלא באמת קיים כיסוי מאחוריו. אנחנו נתקלים לא פעם בחוזים מאוד מאוד דרקוניים חד צדדיים שקוראים להם בשוק השכירות. אנחנו רוצים לתת ווין-ווין לשני הצדדים. נראה שלסטארט-אפיסטים הישראלים, לונדון דווקא מחכה.